whichever order of the day. He wants Mashiach. כי שמעתי כמה פעמים כיוון שארצות הברית מעוניינת בטבע ארץ ישראל שהיא הבוקח שום נגד הערביים כי הערביים הם נגד ארצות הברית הם מעוניינים שלא תהיה הצלחה בארצות הברית כי הם לאיראן וכיוצא בזה אבל שניסינו כאן מחשבות זרות ומחשבות זדדיות וצריך למצוא מה בהשיב על העניינים שניטשו לאחרונה וקל לבר עם זה על ידי שיברר ושאינצו הנאומים של הנשיאים של ארצות הברית איך שנאמו לפני חצי שנה ושנה ויותר ושום הסבירו בפני קולם ועדו איך שמוכרח בשביל טבעס כל העולם כאילו ארצות הברית שצריך להיות ארץ ישראל חזקה בשביל שלא להניח הספשטוס של סוריה ושל הערבים באיראן וכיוצא בזה שהם נגד ארצות הברית לא פחות מאשר ארץ ישראל ולא עוד יותר וזה קל כל כך להסביר, כי מי שאין צורך לך בשמה שהוא, כי אם רק למצוא המכתוב איתם של לפני שנתיים ושלוש שנים, ושום כיסא מן המוכן כל העניינים בפרטיות. תודה רבה. בהצלחה רבה.